שלום לכולם, שם השיר, אתה לי אור. מתחילים על קו מעגל, ימין, שמאל, ימין, כפיפה ונקודה שפנינו למרכז, לאחור, לפנים ברגל שמאל, וסיבוב 2, 3, 4. ממשיכים, 1, 2, 3, 4, אותו משפט, אצבעות, לאחור ולפנים, וסיבוב 2, 3, 4. על הקו, תח סקל, פנה, תח סקל, יישאר עם הגב, כפיפה בימין, לפנים ולאחור, משקל, משקל, פסיעה, קפיצה, אצבעות, שמאל, אצבעות, ימין, צעדה תימנית נסוגים לאחור, צעדה תימנית בשמאל, וסיבוב 2, 3, 4. אני מראה שוב את הקטע האחרון, ימין, 2, 3, 4, שמאל, 2, 3, 4, ימין, החוצה, 1, 2, 1, 2, ימין, שמאל, שמאל, ימין, אחורה, אחורה, וסיבוב 2, 3, 4. עד עכשיו היו שני קטעים, אנחנו ממשיכים לחלק הבא. משקל משקל עלה, על ימין, לאחור ולפנים שכתף למרכז. חוזרים רגל ימין, ימין, שמאל, כתף ימין, ובשמאל, אחורה, 2, ציר, ציר ושהייה. משקל משקל עלה, אחורה ועלה, חזור, 2, עלה, סקל, 2, פנה. בעצם פנים וגב אותו דבר. נעשה ברצף בדיוק, ומשקל משקל עלה על ימין, סקל ושמאל, ימין שמאל ימין כתף, לאחור 2, ציר. אנחנו על רגל ימין, שוב, המשקל גוף על שמאל, ימין 2 ימין, סקל וכתף החוצה, חזור וכתף ימין החוצה, שמאל 2 על שמאל, ויש פה שהייה. עוברים לחלק הבא. הצידה לאחור, הצידה לפנים, צעדה תימנית. הצידה לאחור, הצידה לפנים, צעדה תימנית. מרכז מעגל, שלושה צעדים ירידה. חוזרים שמאל, ימין, שמאל, לאחור, לפנים, לאחור ועקב. כל זה בימין, פנימה. אחת, שתיים, אחת, שמאל אצבעות. שמאל, שתיים, שלוש. כפיפה בימין לאחור ולפנים. אחורה ועקב. לכיוון ההתקדמות, לסוף הריקוד, אתה לי אור, אושר, ימין, שתיים, ימין, שמאל, שתיים, שמאל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ימינה, שתיים, שלוש, ארבע, פנינו למרכז, פתח סקל בשמאל, משקל, שתיים, שלוש, ארבע, מפנים את רגל ימין, לתחילת ריקוד, כפיפה, אצבעות לאחור. תודה רבה. יש רגעים בהם אני מרגיש שאין בי כוח, כאילו כל המציאות שבה אני נמצא כל כך זרה, ומנסה בכל הכוח להחזיק עוד רגע, לעמוד ולהודות לך על הכל. מקומות שלא ידעתי, אבל תמיד יודע שאתה איתי. אתה לי אור בתקופה הישנה שלי, שעוד הייתי נער, ברגעים הכי קשים פתאום הרגשתי לגמרי לבד, אך לא ידעתי שאתה מרים אותי בשתי ידיך, שומר עליי ולא עוזב כשלא שלא ידעתי, אבל
אתה לי אור.